כן, אנחנו בפרק י"א באמצע. אנחנו ברשע וטוב לו. אני מזכיר לכם, התחלנו לראות מה זה רשע וטוב לו. הכוונה רשע. איך? תהיה בדרך. תודה, תודה. לא, אני זה אמצע. שזה רשע שעדיין יש לו בחינת טוב. הוא לא מחוק לגמרי, כן? אלא מאי? השאלה, כמה הרע גובר. בסדר? זה מה שאנחנו ראינו. בסדר? אז אנחנו בחלוקה האמצעית. יש מי שהרע גובר בו יותר. כן? אתם איתי? כן, כן. סומן לכם איפה זה? כן? יש מי שהרע גובר בו יותר. ראינו פעם שעברה, יש מי שהרע לעתים רחוקות, בדברים קלים, הוא חשב איזה דברים לא טובים וכו', ואז הוא מצטער על זה בין לבין. זה רשעים מלאים חרטות, שהוא כל הזמן חוזר בתשובה. אבל אמרנו שקדוש ברוך הוא לא זז מכאן עד שהוא סולח לו. אז אמרנו שזה זה, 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 זה כבר לא רע, כן, להיות בדרגה כזאת. והדרגה השנייה, יש מי שהרע גובר בו יותר, ומתלבשים בו כל שלושה לבושים של הרע, ומחטיאו בעבירות חמורות יותר, ובעיתים קרובים יותר, אך בינתיים מתחרט, ובאים לו הרהורי תשובה, מבחינת הטוב שבנפשו, שמתגבר קצת בינתיים, אלא שאין לו התגברות כל כך לנצח את הרע, לפרוש מחטאיו לגמרי, להיות מודה ועוזב. ועל זה אמרו חז"ל, רשעים מלאים חרטות, שהם רוב הרשעים שיש בחינת טוב בנפשם עדיין. אך מי שאינו מתחרט לעולם, ואין באים לו הרהורי תשובה כלל, נקרא רשע ורע לו, שהרע שבנפשו הוא לבדו נשאר בקרבו, כי גבר כל כך על הטוב, עד שנסתלק מקרבו, ועומד בבחינת מקיף עליו מלמעלה. מה? ולכן אמרו חז"ל, כל בעשרה שכין את השער. אתם יודעים, נתחיל בברכה, אחר כך נסביר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדבר. רק כנמון? פינוקים. נבלה העולם הזה. בסדר, זה בשביל השיעור. יש הרבה בדור שלנו, אתם יודעים, יש עוד מעט יום העצמאות. מה שקורה ביום העצמאות במדינה זה די מצחיק, כן? כי מה זה עצמאות? אני עצמאי. מה זה עצמאי? אני עושה מה שאני רוצה, נכון? זה עצמאות. אני עושה מה ש... אני לא כפוי. עכשיו תראו איזה דבר נורא מוזר, אתם תראו, לא פה כל כך, כן, אבל גם פה ראיתי, אבל תראו בעיקר באזור המרכז וכו', מכוניות עם דגלים, נכון? ואתם תראו צד אחד דגל ישראל, צד שני דגל, איך? ארצות הברית. לא פלסטין, עוד לא הגענו לשם, כן. אתם מבינים איזה דבר לא ברור? צד אחד, למה ארצות הברית שהם יש להם ברביעי ביולי הם שמים דגל ישראל במכוניות, מה? איך? מה הקשר בדיוק בין מה שקורה ביום העצמאות לארצות הברית? מה הקשר? אנחנו, אתם יודעים, אתמול למדנו מסכת סוטה. שם הגמרא מספרת שפרעו, כתוב שם בדף י' א', אבא נתחכם עלו. אבא נתחכם עלו. בוא נתחכם. איך נתחכם? אז הגמרא אומרת, איך נדון אותם?
באש? השם נמצא באש, זה לא ילך. בחרב? לא, הקדוש ברוך הוא גם יכול. במאז, במים. כי הרי הקדוש ברוך הוא גזר שמה? לא יביא מבול לעולם. אז הוא לא יוכל, הרי צריך הכל מידה כנגד מידה, הוא לא יוכל להחזיר לנו. אז הגמרא אומרת, כן, אבל הם לא יודעים שהקדוש ברוך הוא לא מביא מבול על העולם, אבל הוא מביא את העולם למבול. ולכן זה מה שכתוב, שוינוסו מצרים לקראת הים. לא הים בא עליהם, הם נסו לקראת, זה אני עשיתי? זה אתם פסיכים יפלתם בפנים. אני אמרתי לכם משהו, אני לא עשיתי כלום. אז הם לא יודעים. אז אני הסברתי, מה כתוב שם בגמרא? תראו איזה דבר פילי פלוני מה שחזן אומרים. הרי זה לכאורה, מה, פרעה באמת חשב, אם כתוב לא, הקדוש ברוך הוא בעז. מה? אלא הגמרא מגלה לנו, פרעה הוא ראש המצרים. הרשעים הגדולים, האותיות שלהם זה פרעה, כמו ערפאת, זה אותם אותיות כמו פרעה, כן? כי זה אותיות עורף, כן? עורף זה מי, זה אמרנו, זה הסטרה אחרא, אם אתם זוכרים. כן? העורף זה מי שכאילו, אני והפסיעות, הוא לא שם לב, הוא כאילו מקבל מאחורה, כן? זה הסטרה אחרא, כן? אז הוא ראש המצרים. הוא רוצה לעצר את ישראל, הוא רוצה לחסל את ישראל. בכל הדורות היו שלוש אופציות לחסל את ישראל. או באש. מה זה באש? בתאוות. אלוהיהם של אלו שונא זימהו. ותבער בהם אש השם. על קברות התאווה. להדליק את התאוות. יצרה דאריות היה דומה לאריה של אש. בואו נחטיא את עם ישראל בחטאים. זה לא הלך להם. לא הלך. בלעם ניסה, לא הלך. אז יש הרבה עמים ניסו בחרב. בחרב, ניסו לחסל אותנו. ולא הלך להם. פרעה אומר, אני יודע מה, מה כן ילך? במים. חסל אותם בתורה. תוריד להם את התורה, אתה לא צריך להילחם איתם, לא צריך להביא להם כלום. אוטומטית הכל ייכנס. אתה לא תצטרך לעשות עבודה בכלל. לא תצטרך. זה מה שכתוב. והבור ריק, אין בו מים. מים אין בו? נחשים וקרבים יש בו. מה הפשעת? כשהאדם ריק אין לו תורה? זהו. הקרבים יש שם. נחשים. כל הסכנות של העולם נכנסים לשם. זה אוטומט. אם אין מה... כי הרי לכאורה, כי הרי הגמרא בדף כבית אומרת, ממשמע שנאמר, אין בו מים, אין יודע, שהבור ריק אין יודע שאין בו מים. אז מה זה קשור לנחשים והקרבים? אז יש אוויר, יש דברים... לא! כי הגמרא לא מדברת סתם שנדע מה היה שם. אלא זה אוטומטית. אם אין מים, יש כל הסכנות שלא בזה נכנסים. אבל פרעה הפסיכי הזה, האומות שמנס... וזה מה שקרה. הגענו לארץ, הרבה מאוד אנשים שהיו פה אמרו, בלי תורה. לא נחתי את האנשים, לא נביא להם מלחמות, לא נעורר אצלם יצרים, כלום. תגיד בלי תורה. אוטומטית, ארצות הברית פה. קפתה את עצמה? לא קפתה. אבל כבר לא היה תורה. אז איפה העצמאות שלך? אז צריך להביא עצמאות ממקום אחר. צריך אוטומטית. הרי העצמאות שלנו זה תורה. אין תורה. אין מים. זה כן הולך. רק פרעה פסיכי. למה הוא פסיכי? כל האומות שמנסים לחסל אותנו ככה. למה הם קוקויים? כי הרי הם לא יודעים שבסוף, הקדוש ברוך הוא לא מביא מבול על העולם, אבל העולם מגיע למבול. הרי כתוב שבאחרית הם מנסים להוריד לנו את התורה כדי שאנחנו נטמע בין הגויים. הרי כתוב שלעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא מביא את כל העמים ללמוד תורה. כולם! לא יהיה רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לדע את השם. כולם! כמים לים מכסים! כן? זה בדיוק כמים לים מכסים! שזה יכסה את העולם! אבל לא שאנחנו, אלא העולם יבוא וירוץ לתורה. אז זה לא יעזור כלום. ככה הסברתי את הגמרא. אבל... מה קורה פה? אנחנו תמיד מוכנים להחליף. אנחנו מחליפים בקלות את מה שיש לנו. אתם מספרים שפעם היה הרי איזה חיזבלון אחד. באיזה... נסע במרצדס. נסע, פתאום הוא רואה איזה אברך. נסע בסוסיטה, ככה כולה טרנט בקושי נוסע וזה. אז הוא צוחק עליו. אז הוא אומר, מה אתה צוחק? הוא אומר לו, מה? תראה איזה מכונית אתה נוסע. הוא אומר לו, זה מכונית? הלוואי עליך. מה זה אומר? בוא תרד, אני אראה לך. טוב, הוא יורד. פותח לו את הבגז עם החוט ברזל כזה שמחזיק,
כן, פותח את הבגז, בום, יוצא איזה שד. וואו, יאללה, מה זה? כן, הערבי כולו נבהל וזה, מה, מה? אומר לו, זה שד. יש לך דבר כזה במצדן שלך? אומר לו, לא. אומר לו, תראה, קפה ועוגה, בבקשה. השד מיד, קפה ועוגה. אומר לו, וואי, יא ולדי, מה זה? תמכור לי. אומר לו, לא מוכר. אומר לו, אני, אתה רוצה להחליף את המכוניות. אומר לו, מחליף. לקח את הסוסיתה של האברך, חזר לכפר שלו, נכנס לכפר, כולם מסתכלים עליו, צוחקים, איפה המרצדס, איפה, מה, מה קורה איתך, מה? הוא אומר, תפסיקו לצרוק, תביאו את כל הכפר לפה, אתם תראו מה שתראו. כולם באים, פותח את הבגש, בום, יוצא שד. וואו, מה זה? אומר לו, אתם רואים? טוב, עכשיו אני מבקש ממך משהו. הוא מבקש. אומר לו, תביא לי את המרצדס שלי בחזרה. מסתכל עליו, אומר לו, אברך לא אמר לך, אני מכין רק קפה ועוגה. כן? אנשים מחליפים, אבל נגד מה? אתה מחליף את האוצר שיש לך, אתה חושב אצל השני יותר טוב. אבל מה אתה מחליף? אוויר? קפה ועוגה? הדשא, שמעתי משהו אף לבפלא. הדשא של השכן תמיד ירוק יותר. אתה יודע למה? כי יש הרבה יותר זבל מתחת. הרי כשיש זבל, זה נהיה יותר ירוק. אז אתה חושב אצל השני יותר טוב, אבל אתה יודע, זה הכל מתחת זבל. בגלל זה זה נראה יותר טוב. זה לא הפלא ופלא, זה פינפלורים. זה הכל זבל. הרי אתם יודעים, כשמטוס נוסע, והטיל, יורים טיל, יש מטוס שעוקב אחריו ויורה טיל. אז אתם רואים, הטיל עוקב אחרי המטוס. איך הוא יודע? מה, יש לו עיניים? אין לו עיניים. למרות שכתוב כגיבור משכיל, כתוב כאשך החיצים, כגיבור משכיל, כתוב הנביא. והמלבים אומר שיש להם, הרי יש להם עיניים, כן? לטילים היום. כן, יש להם מצלמה כזאת שמצלמת. אבל הטילים היותר פרימיטיביים, איך היה עובד? איך הם ידעו להתביית על המטוס? חום! הם הולכים לפי החום של המנוע. אז עכשיו, הטייס, איך היה מציל את עצמו? מי זה מחבא את המנוע? מי מחבא את המנוע? איך מחבא את המנוע? בדיוק, היה משחרר מהמטוס משהו יותר חם, והיה עף, ואז הטיל עוד רודף אחריו, בום, מתפוצץ באוויר. כן? אבל המטוס שם. נכון. אנשים מאבדים את הכיוון לגמרי. רואים חום, רואים התלהבות. אופ, הולכים לשם. מאיפה אתה? המטרה שמה בכלל. אנשים מאבדים כיוון. זה עצמאות. ואז מגיעים לכל מיני דרגות שכתובות פה. יש אנשים שיש להם עדיין חרטות, הם עדיין מתלבטים. יש, הם עושים דברים, אבל לאט לאט העולם מתברר. מצד אחד אנשים הולכים לקיצוניות, מצד אחד אנשים זוחקים את הכל, מדברים נגד, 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 מלחמה, מלחמת חורמה. זה לא רק שיש להם חרטות, הם נלחמים נגד הדת. אבל מצד שני, יש מהפכות אצל הערבים, הרבה מהפכות. בתוניסיה, בלוב, במצרים, בסוריה. למה? כי יש מהפכה של תשובה בארץ. מיליון חוזרים בתשובה. מהפכה. הקדוש ברוך הוא אומר, אתם עסוקים במהפכה? אני אשיג אותם. בינתיים יעשו מהפכות אצלם? אין בעיה, הם יהיו עסוקים, לא ישגעו אתכם. זה מידה כנגד מידה. אתם עושים מהפכה טובה, אני עושה להם מהפכות רעות, שיעשו, ישברו את הראש. כן? אז יש, וזה מה שכתוב, שם, אין המשיח בא עד שידו כולו זכאי או כולו חייב. איזה מין דבר? אין דבר כזה. אמא, יש דבר כזה שכולם יהיו צדיקים, וכולם יחד, אין דבר כזה. נכון? אז, מה הכוונה? זה לא הכוונה שכל הדור יהיה זכאי או כל הדור יהיה חייב, אלא האנשים ילכו לקיצוניויות. כל הדור כבר לא יהיה בנוינים, לא יהיה באמצע. או שאתה דתי, חזק, פנאט, טליבן, כן? או שאתה, זרו. אין לייט יותר, אין באמצע. אין. אז אנשים הולכים לקיצוניות. זה הדור. הדור מתברר, כן? אז לכן צריך להיזהר מאוד. להיזהר מאוד, כן? אנחנו בדור שמבולבל לגמרי, מחפש עצמאות, מחפש עצמאות. תראה את כולם עם אייפון. איזה עצמאות זאת? למה כל אחד? כולם פתאום אוהבים באותו יום אייפון?
לא, אלא החברה הכתיבה שזה, אז איפה העצמאות שלך? איפה העצמאות? אתה בחרת? אתה לא בחרת. אם היית בוחר, אז כל אחד היה בוחר משהו אחר. הרי על טעם וריח אין מה להתווכח. אז זהו, אז כל אחד בוחר משהו אחר. אבל אין בחירה. כולם רצים כמו עדר. כולם עושים אותו דבר. אף אחד לא חושב, אף אחד לא, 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 לא מעיין, זה טוב, זה לא טוב. אין כבר חרטות. למה? כי אין כבר חשיבה. אין, לאנשים אין זמן להתחרט. לכן, אנחנו צריכים, אסור לנו לשכוח. יש לנו את התורה, והתורה היא זאתי שמוציאה אותנו מהמעגל הזה של החטאים, של הרשעים. בגלל שכשיש לי את התורה, אז אני כל הזמן יודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני. כל הזמן. וזה מה ש... זה החיים שלי. אין משהו אחר בחיים. כן? מי שיגיד לכם שזה לא... זה הדבר הזה לא קשור לתורה, זה נוצרי, זה מוסלמי, אין דבר כזה. אין דבר כזה. הכל קשור לתורה. כן? ואז, נכון, אין האדם, אין הצדיק בארץ שעשתו ולא יחטא, נכון? אבל אז, לעתים רחוקות, ואז חוזרים בתשובה, ואז הם נוזז מכאן עד שקדוש ברוך הוא סולח להם. אין בעיה, כן? אז שם אנחנו צריכים להיות. עצמאות? מה זה עצמאות? קח את שלך. קח, מה זה עצמאות? פעם הבת שלי הייתה באיזה יום הולדת בבלגיה. עכשיו בבלגיה מקבלים מתנות אחרי יום הולדת. כן? פה כל אחד מקבל סוכריה, שם מקבלים חבילה. כן? עם מתנות וזה. אז הבת שלי חוזרת, היא הייתה בת, לא יודע, 5, 6. כן? חוזרת. אבא, מה זה? קיבלתי שעון. אני מסתכל על השעון, יפה. ואני רואה בתוך השעון תמונה של בחורה. אני שואל, מי הרבנית? אז היא אומרת לי, זה אנה מונטנה. אמרתי לה, מי זה הבת של הרב עובדיה? מי זאת? חנה. כן. אנה מונטנה? מה, היא אחת מגדולת הדור? לא, זה זמרת. זה זמרת? מה, היא שרה שירי התחזקות? מה? ניסיתי למצוא איזה נקודת זכות, משהו, כן? לפעמים יש אנשים מתקשרים. הייתי אצל הרב הראשי לפני כמה זמן, אז המזכיר שם סיפר לי. הוא אמר לי שפעם היה איזה אחד נפטר, רשע מרושע. רשע מרושע. עכשיו הרב עומד, צריכים לגבור את הרשע הזה. עכשיו צריך לספספד, אבל אין אף אחד לא יודע להגיד משהו טוב עליו. אף אחד. אז הרב אומר, אי אפשר, צריך לספספד, שמישהו יגיד משהו. אז אחד כמה, אני יש לי משהו טוב להגיד. הוא אומר, הבן שלו הרבה יותר גרוע ממנו. הוא אומר, ככה, קברו אותו. קברו אותו, אין אין משהו. טוב, אחרי כמה זמן הבן מת. אז הוא אומר לגבור אותו. טוב, אז הרב אומר, צריך להספיד, אין מה לעשות, צריך להספיד. אז מה אתה עשה עכשיו? אמרת, איך תספיד אותו? אז מישהו חייב להגיד משהו טוב. אז זה שאמר על האבא, הוא אומר, אני יש לי משהו. הוא אומר, מה יש לך להגיד? הוא אומר, בזכותו קברו את אבא שלו, כן? אז קברו אותו גם, כן? אז עשה מצווה, כן? אז לפעמים צריך להחפש נקודת זכות. אז ניסיתי, מה זה, המנה מונטנה הזאת, זה... טוב. לה, כמה עולה השעון הזה? 5 אירו. אני נותן לך 100 אירו, לך תקני שעון אחר. למה? היא לקחה את 100 אירו, אחר כך היא שאלה למה, כן? אז למה? אמרתי לה, תראי, מה שמים מול העיניים? איזה תמונות אתה שם בחדר, תולה? והיו עיניך רואות את מוריך. מי שאתה מרשיב כדוגמה ודמות לחיים, אתה שם מול העיניים. לכן חז"ל אמרו, את מי אנחנו רוצים בתור דוגמה? מוריך, הרבנים, גדולים. הדור, אתה נכנס בחדרים של צעירים היום, מה אתה רואה? מייקל גלבסון וכל מיני משוגעים למיניהם, כן, איזה אחד שרודף אחרי כדור, איזה אחד... זה הדוגמה, זה אנשים, וואו, זה ה... כן? אז אמרתי לה, זה מה שאת רוצה מול העיניים, זה הדוגמה שלך, זה השאיפה שלך. זה לא השאיפה שלנו. שמחתי, כי הייתי לא מזמן בצרפת, ראיתי שאנה מונטנה בכלא. אז אמרתי לי, לבת שלי, את רואה? אני בא ולא ידע מה אני בא. ואנשים עדיין מעלילים אותה, אליל. למה? כי היא יפה ושרה יפה. לא שמעתי אותה אף פעם, לא ראיתי אותה אף פעם, אבל לא משנה. כן, זה ככה אומרים. ולא משנה. זה ככה הולך היום. האדם יכול להיות רקוב עד העצם? מה זה משנה?
הוא יפה, הוא שר יפה, נגמר הסיפור, זה טוב מאוד. הוא בכלא, מה זה משנה? מה זה משנה? זה עבודה זרה של ממש, של התרבות הקלוקלת, שאין לה שום תוכן. ואנשים שמים את זה מול הפרצוף. אמרתי לה, זה מה שאת רוצה? זה לא מה שאת רוצה, כן? אז התרבות היום היא לוקחת את הכל. ואנשים מתבלבלים לגמרי, והם לא מצליחים לחשוב בכלל. הם לא מצליחים לחשוב. לא מצליחים לחשוב. אתם מבינים? עכשיו שלא תחשבו, כן? הבת שלי עכשיו עומדת בבית יעקב, כן? לפני כמה זמן ראיתי אותה בבית מול המראה, אמרתי לה, מה זה? אמרתי לה, זה היפ-הופ. אמרתי לה, this is do, זה היפ-הופ. מה זה? אמרתי לה, זה ריקוד. אמרתי לה, מה, באמת? זה חדש? ולא. אמרתי לה, מאיפה זה בא? מייקל ג'קסון רוקד ככה. אמרתי לה, באמת? מה לך ולמייקל ג'קסון? מאיפה את מכירה? לא, בבית ספר, חברות, רוקדות, כל היום. ראיתם את זה פעם, היפ-הופ? כן? אז אמרתי לה, גברת, מה זה קשור אלינו, היפ-הופ? תרקדי, ריקודי אורה, אני יודע מה, ריקודים חסידים, מה זה קשור להיפ-הופ? מה זה סתם ריקוד? אמרתי לה, זה לא סתם ריקוד. זה תרבות. זה צורת חשיבה, זה צורת חיים. היא אמרתי, מה אכפת לך? אמרתי לה, לא אכפת לי. ואז אמרתי כמוצא של הרב, מעת השם היית זאת. תראו איזה, מה זה השגחה פרטית. כמה ימים אחר כך, ביום שני אני חוזר מאוחר בלילה מהישיבה, עכשיו אני שומע קול חי בדרך. אז יש תוכנית של חיים ולדר. אתם מכירים חיים ולדר? תוכנית, שואלים אותו בכל מכל כל. שטויות לרוב, אבל בסדר. הוא עונה. ממש כמה ימים אחרי שדיברתי עם הבת שלי, חיים ולדר על הזה, קיבלתי מכתב מבנות בכיתה ה' בבית יעקב, כן? בירושלים, כן? שהן רוקדות היפ-הופ. אני לא רואה, אולי זה הבת שלי, כן? אז אני מקשיב, ככה האוזניים שלי קפצו, היפ-הופ אני יודע מה זה, אני לא עם הארץ, אני יודע מה זה היפ-הופ, כן? אז אני שומע, אומר, שתי בנות שאלו, יש בה בית ספר מורה חצופה, שהיא אמרה לנו, אסור לנו לרקוד היפ-הופ. למה? מותר לה להתערב? מה אכפת לה מה אנחנו עושים מחוץ לבית ספר? שאלה? אמרתי, נו, בוא נראה מה הוא יענה. אז הוא אמר, בדרך כלל אני אומר למורים לא להתערב בחיים של התלמידים, אבל בדבר הזה היא צודקת. והוא אמר, לפעמים באים אליי, ואני לא האמנתי לזה מה שהוא אמר, אבל מה שכן, אחרי כמה שבועות, אני בדקתי את זה באיזה בית ספר דתי. בישיבה תיכונית ובאולפנה. נתתי הרצאה בשתי מקומות, שם בדקתי את הדבר הזה בעצמי. אמרתי, אני חייב לבדוק מה שהוא אומר, זה נכון או לא. אז הוא אמר שבאים אליי אנשים שקוראים לעצמם דתיים. ככה הוא אמר. כשבאים אליי אנשים שקוראים לעצמם, אני שואל אותם, רבותיי, מי שומע פה מוזיקה ישראלית? כולם מרים את היד. אני רושם על זה 100% מוזיקה ישראלית. מי שומע פה מוזיקה מזרחית חילונית, אייל גולן וכדומה? כולם מרים את היד. מי שומע פה מוזיקה לועזית? כולם מרימים. מי שומע פה מוזיקה חסידית? איזה אחד, שתיים, מרים את היד ככה, וכולם מסתכלים אליהם, כאילו, מה עובר עליהם? כאילו, מה, זה מוזיקה נקרא בכלל? זה לא... אני רושם, ואני אומר להם, איך אתם קוראים לעצמכם דתיים? הרי מה זה מוזיקה? זה תרבות. התרבות זה מה שהאדם הוא. התרבות של האדם זה מה שהוא. אם היו פה יושבים חרדים, והייתי שואל, מי שומע פה מוזיקה ישראלית? אולי אחד, שתיים היו מרימים ככה בישנות. מוזיקה מזרחית חילונית, אף אחד לא היה מרים את היד. מוזיקה לועזית, אף אחד לא היה מרים את היד. מוזיקה חסידית, כולם מרימים את היד.
הוא אמר, ושלא תחשבו שחרדים לא שומעים מוזיקה לועזית. ושלא תחשבו שחרדים לא שומעים את אייל גולן. אבל הם מתביישים בזה. הם יודעים שזה לא בסדר. הם יודעים, זה לא התרבות שלי. מה אני הולך לצעוק? זה מה שאני? אני שומע, כי אני אוהב. יש לי יצר הרע ואני נופל. אבל יש לי מצפן. אני יודע שאני בכלל לא בכיוון הנכון. אז מה אני הולך להגיד? אני הולך בכיוון הלא נכון. אני יודע שאני לא. אבל כשהבעיה מתחילה להיות חריפה מאוד, מתי? כשאני הולך לכיוון דרום, ואני בטוח שאני הולך לצפון. וואה, אני בכיוון נכון. אתה לא בכיוון נכון, מה אתה מתגאה? מה אתה מספר את זה לכולם? מה זה אומר? שלא אכפת לך. מה זה אומר? שאין לך מצפן. מה זה אומר? שאין לך עצמאות. במקום לקראת התרבות שלך, הלכת למשהו אחר לגמרי, ואתה בטוח שזה בסדר. בטח שלא. נכון? בטח. בטח. אבל אני, אז קודם כל רק רגע, הייתי באולפנה והייתי בישיבה תיכונית רצינית. אמרתי, אני חייב לבדוק. שאלתי, מה שהוא אמר בול? לא, עזית כולם, זה כולם, כולם. חסידי, ככה בביישנות, 2-3, זהו. גם אצל הבנות, גם אצל הבנים. הייתי בהלם. ממש ככה. עכשיו הוא שואל שאלה. וכולם שאלו את השאלה, גם באולפנה, גם בישיבה. מה, זה לא צביעות? אמרתי לזה בחורה, קומי רגע. תראי, עכשיו אני צעיר ויפה. תשכחי ממני. אני עכשיו הרב עובדיה. את לא, עכשיו את לא מתבייש. הנה, אמרת לפניי, נכון? כי את לא צבועה. את בחורה לא צבועה, נכון? את בסדר. אני עכשיו הרב עובדיה, ואני אשאל אותה, את שומעת מוזיקה לועזית? מה אתה אני? הרי את בחורה לא צבועה. את אומרת רק דמת, לא מתביישת. הרי אין מה להתבייש. מה אתה אני? תראה, זה משהו אחר. אמרתי לה, סליחה. רק רגע, אני לא מבין. אם אין מה להתבייש, ואם זה בסדר, ואת לא צבועה, אז זה האמת שלך, זה החיים שלך, אין מה להתבייש. אז הרב עובדיה ישאל אותך, ואת אמורה להגיד, שמה מוזיקה לועזית, מה יש? אלא מהי? את יודעת טוב מאוד בתוך תוכך שזה לא בסדר. את יודעת טוב מאוד, אלא מהי? כן? היצר רע אצלנו הפך להיות כל כך חזק, שאנחנו כבר שוכחים, לא מתביישים מהחברה, מסביבנו. עכשיו, אני שואל אותך שאלה אחרת, אמרתי לך. את אוכלת קשר? כן. רק קשר? כן. אמרתי לה, בבית שלכם מקפידים חלב אקום? אמרתי, כן. ואת? גם? תמיד? תראה, לפעמים אני זה. אמרתי לה, אבל אם כשאני שאלתי אותך, את אוכלת קשר, מה צעקת? כן? למה? אל תצבוע. תגיד, אבל מה? את יודעת שאת לא רוצה לאכול חלב אקום. אני לא מדבר עכשיו על השאלה הלכתית, כן? זה לא השאלה. את לא רוצה לאכול חלב אקום. אבל את נופלת לפעמים. את כן קונה איזה שוקולד עם חלב אקום. אבל מה, את הולכת להגיד? אני כן אוכלת לפעמים, מה יש? לא! כי את יודעת שזה לא הכיוון. אז נכון שאת נופלת, אבל את לא מתגאה בזה. מה זה נקרא? מה זה קשור לצביעות? אם אני יודע, אם באמת זה לא בסדר, אני יודע שזה לא בסדר, אז אני לא צבוע, אני מתבייש. כשחרדי לא אומר, זה לא צביעות, זה בושה. למה? כי הוא יודע שזה לא בסדר. אבל מה הבעיה? הבעיה כשאני חושב שזה כן בסדר. נכון שבתוך, תוך, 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 אני כן יודע שזה לא בסדר. כי לפני הרב עובדיה אני לא אשים, ואני לא אשמע. אבל איך? זה כבר שאלה אחרת. אם אדם יודע זה יצר הרע, זה משהו אחר. הוא עוד בסדר, כי הוא יודע שהכיוון פה, והוא הולך לשם. אז הוא יודע שהוא צריך לחזור לשם. אבל כשאדם המצפן שבור, לאן הוא הולך? הוא הולך לאיבוד. ולצערנו שוב, זה מה שקורה בדור שלנו. כבר נהיה הרבה רשעים, זה רשע ורע לו. שכבר אין מצפון. כבר אין חרטה. למה? כי כבר אין לנו עצמאות, אין לנו תרבות משלנו, אין לנו את התורה שלנו. החלפנו את התורה בבורות נשברים. ולכן כבר אין חרטה, כבר אין בושה, אין כלום. עושים הכל, אין בושה. הייתי
אשכזית, לפני כמה ימים, רחמנה ליצלן, אני רואה בחור עם זקן קצר, כן, ציציות בחוץ, כיפה גדולה, הולך יד ביד עם בחורה, רחמנה ליצלן, איך הייתה נראית הבחורה? אין בושה, אין בושה. באמצע הרחוב, ככה. אין בושה. אנחנו בדור שהבלבול הוא גדול מאוד, ולכן חייבים להיות פנאטים היום. כי זה מה שכתב הרמב״ם. אם אתה לא רוצה להיסחף, אתה חייב ללכת לקיצוניות. מה זה לקיצוניות? שולחן ערוך. היום זה נקרא פנאט. אם אתה עושה מה שכתוב בשולחן ערוך, כי הרי הבת הזאת, אבל זה לא עשו! אמרתי לה, את דתייה? אמרתי, כן? אמרתי לך, אם אני אראה לך שבשולחן ערוך כתוב שאסור, את תפסיקי? לא. אז למה את אומרת שאת דתייה? אז אמרת, אני לא מבין. השולחן ערוך זה מה שעושים, לא? את אומרת, את דתייה. אני אומר לך, אני אראה לך בשולחן ערוך, תפסיקי? את אומרת לי לא. אז מה זה דתייה? השולחן ערוך זה כבר לא נקרא דת, זה כבר נקרא פנאט. והראיתי לה, כתוב בהלכות שבת, מי שומע יהיה גדולה. על זה נאמר, אל תפנו אל האלילים. לא, אני לא צוחק, זה לא בדיחה. זה כתוב בסימן שין זין. הלכות שבת. מה קשר לשבת? כתוב שבשבת אסור לקרוא דברים של חול. והשולחן ערוך נותן דוגמאות. והוא אומר, כגון ספר עמנואל. ספר עמנואל, שלא תבינו לו נכון, זה רב כתב אותו. כן? אבל הרב הזה, זה ספר שהוא מדבר על סיפור אהבה בין בחור ובחורה, קושר ויושר, כן? אין נגיעות בספר, אין כלום. אבל סיפור אהבה. על זה אומר השולחן ערוך, מי שקורא את זה, כן? עובר, אסור לקרוא את זה בשבת, וגם בחול אסור לקרוא את זה, משום אל תפנו אל האלילים, ובנוסף הוא גם מגרה את יצחו בעצמו, וזה אסור גם ביום חול. עוד רגע אחד, אני אענה לך על שיר השירים. אבל עזוב את השיר השירים בינתיים. בינתיים מה שכתוב השולחן ערוך. שולחן ערוך כתב על כל מה שלא כתבי הקודש, זה נקרא, אל תפנה, הוא לא דיבר על שירה ולשמוע ולראות, שזה קל וחומר, בן דו שקל וחומר, אפילו רק לקרוא, רק לקרוא. סיפור אהבה הפלטוני, בלי שום כלום. זה נקרא, אל תפנה לאלילים. אתה הולך ושומע וקורא ורואה וזה, זה הנה גיהנום. כן? לפי מה שכתוב בשולחן ערוך, אמרתי לה, בבקשה, הנה כתוב. והנה בבקשה כתוב. עכשיו, בגלל מה שאתה שואל, אז באמת בגמרא לא רצו להכניס את שיר השירים ל... למה? כי אמרו, תראה, אנשים יקראו את זה, מה? אבל בסוף כן ישירו. למה? הרי תפתח את הזוהר, לא תראה עמוד אחד שלא מצטטים את שיר השירים. הכל שם סודי סודות. אז אמרו, טוב, מה שנקרא, מי שלא מספיק חכם כדי להבין שמה ששלמה המלך כתב, זה סודי סודות ואין מה לקרוא את זה כפשוטו ואסור בכלל להסתכל על זה בתור פשט, אז אין מה לעשות. אנחנו לא נפסיד את עם ישראל את כל החוכמה הזאת בשביל כמה משוגעים, כן? אבל דברים שמלכתחילה זה נעשה, לא בשביל כתבי הקודש, אלא זה נעשה בשביל מה? בשביל להדליק את הפנטזיות. בלבלי אותו. נו מה? זה שיר בשביל מה? בשביל להתחזק באמונה. זה שיר בשביל לבלבל את האנשים. איך? מה פתאום? ספר עמנואל? מה פתאום? הוא התכוון לכתוב סיפור אהבה. יש הבדל בין רב שכותב ספר שהוא חושב שזה בסדר לבין מה שכתוב בכתב הקודש. בואו לא נתבלבל. רגע אחד, כן? זה לא... כן. כגון הרב עובדיה שהיה שומע אונקולטום. אז תראה, זה הבדל עצום מאוד. כי תרבות אחרת, זה לא הכוונה, זה כמו שאנשים אומרים, כן, אבל הוא יהודי. תרבות, זה לא הכוונה מי שר. כי יכול להיות שיהודי שר תרבות אחרת, ויכול שגוי שר את התרבות שלנו, או ששר ערכים שלנו. כן? אונקולטום, כן? תאמין לי במצרים, כן? היא הייתה שרה, זה כמעט שירי קודש. כן? זאת אומרת, המילים והמנגינות זה דברים שהם דברים טובים. איך? המילים לא טובות. מתי? ובאמת, ביום שזה הפך להיות מילים לא טובות, כן? הרב עובדיה הפסיק לשמוע. כי אמר, זהו, חלאס, זה לא טוב. כן? בטח. שמע, זה נראה אונקולטום.
יש לי פרצוף של לוטקולטור מדהים. אני לא יודע. איפה אני יודע? אני לא מכיר. אבל זה אני שמעתי על הרב עובדיה ככה. כן? אז אין הכי נמי. כן, זה כמו שתגיד, אני שומע מוזיקה קלאסית. אבל זה גויים מנגנים. מה זמן אם זה גויים מנגנים? מה זמן? כן? אז לא, בסדר, זה לא דבר רע. ואם יהודי שר דברים של תרבות אחרת, אז זה רע, זה לא התרבות שלנו. לא, אבל נחמן אמר שזה כן רע, אם לא ישר לא משנה מה. שמה? אבל נחמן אומר, לא משנה מי, לא משנה מה הוא שר. זה בסדר, זה על פי הסוד. אני לא, אנחנו מדברים על פשט, אנחנו מדברים על פשט. בוודאי על פי הסוד, אני צריך להיזהר מאוד מה המקור של כל דבר. מה? על פי הסוד? על פי הסוד בטח שאסור לשמוע שום דבר שהוא בא ממקור לא טוב. על פי הפשט, כן, אין בעיה. אבל כל הפיוטים היום זה במנגינות של הרבים. בטח. מול אין לי וגודלו. אתם יודעים מי הישר את זה? אום קולטום, אני חושב. או פריד דלטרש, לא יודע, זה אחד מהערבים. זה היה, זה היה... אמא שלי, כשאני שרתי את זה פעם ראשונה בבית, התחילה לשיר בערבית. אני יודע מה זה, זה שיר בערבית. אחר כך החליפו את זה לאיזה אום אין לי וגודלו. כן, אולי בגלל זה ירעד גופי כולו, כשאר גם זה... אבל הרבה זה, כי גם כמו שאירה לזה, אנחנו עם איזה מקדש המקדש. ככה כתוב הזוהר, שבסופו של דבר כל המנגינות יחזרו, כל המנגינות יצאו מבית המקדש, מהלוויים, ויחזרו בסופו של דבר, אבל בתור קודש, לא בתור זבל. לא, עכשיו זה בקודש עצמותה לשמו? בוס? עכשיו זה בקודש עצמותה לשמו? בקודש בן, למה? מצווה. פורשטייסט? זהו, אז שלא נתבלבל. טוב, אז בקיצור, הפרק שראינו, י' זה הרשעים. ויש רשעים שהתבלבלו לגמרי, כבר אין להם חרטות, אין להם זה. ויש את הקטגוריה היותר טובה, שהם קשורים לתורה, הם נופלים, מתחרטים, חוזרים בתשובה, כשאנחנו סולר, בסדר. פרק י' לשם אנחנו צריכים לשאוף. והבינוני הוא שלעולם אין הרע גובר כל כך לכבוש את העיר קטנה להתלבש בגוף להחטיאו. דיינו ששלוש לבושי נפש הבהמית שהם מחשבה, דיבור ומעשה שמצד הקליפה, הם גוברים בו על הנפש האלוקית להתלבש בגוף, במוח ובפה ובשאר רמח איברים להחטיאם ולתמם חס ושלום. אף פעם הבינוני שום דבר, אין התלבשות של הרע בשום רובד מהגוף. רק שלושה לבושי נפש האלוקית הם לבדם מתלבשים. שימו לב, הוא מדגדג. הם לא שולטים. זה אצל הצדיק. אצל הצדיק יש צדיק ורע לו שהוא שולט. ואין שום שליטה על הרע. הצדיק ורע, וטוב לו, אין בכלל רע. פה זה לא שהרע הוא לא שולט. הוא גם שולט, הוא גם רוצה. אבל הוא לא מתלבש. אני לא נותן לזה ביטוי. לא נותן לזה לבוא לידי קיום. לידי פועל. לפועל. רק שלושה לבושי נפש האלוקית הם לבדם מתלבשים בגוף שהם מחשבה, דיבור ומעשה של תרג מצוות התורה. ולא עבר עבירה מימיו ולא יעבור לעולם. ולא נקרא עליו שם רשע אפילו שעה אחת. ורגע אחד כל ימיו. שלא תחשבו, שלא תבינו לא נכון, זה לא אומר שהאדם שחזר בתשובה לא יכול להיות צדיק, או בינוני. אלא הכוונה, לא עבר עבירה ולא חזר בתשובה. כן? כי יכול להיות שהוא עבר עבירה, אבל הוא חזר בתשובה גמורה, אז בסדר, אז הוא בינוני או צדיק. כן? אבל זה, אם באמת הוא עבר עבירה, אפילו פעם אחת ולא חזר בתשובה, אז הוא לא, אז הוא לא, אז הוא לא בינוני. אבל הוא רק מימיו. כן? מימיו הוא לא חזר. אז אני מסביר שזה הכוונה. מימיו הכוונה אם הוא לא חזר בתשובה. כן? אך מהות ועצמות נפש האלוקית שהן עשר בחינותיה לא להם לבדן המלוכה והממשלה בעיר קטנה, כי אם בעיתים מזומנים כמו בשעת קריאת שמה ותפילה שהיא שעת מוחים דגדלות למעלה וגם למטה היא שעת הכושר לכל אדם, שאז מקשר חבד שלו את כל ההווי שלו לשם, להעמיק דעתו בגדולת אין סוף ברוך הוא, ולעורר את האהבה כרשפה אש בחלל הימני שבליבו, לדוב כבו בקיום התורה ומצוותיה מאהבה,
שזהו עניין המבואר בקריאת שמע דאורייתא וברכותיה שלפניה ולאחריה, שהם מדי רבנן, הן הכנה לקיום הקריאת שמע, כמו שאמרנו במקום אחר, ועזרה שבחלל השמאלי כפוף ובטל לטוב, המתפשש בחלל ימני וחב"ד שמרחם קשורים גדול עצמם ברוך הוא. זאת אומרת, הבנויני בעיתים מזומנים, הוא עולה, עולה, הוא בוכה, הוא מתעלה, הוא מרגיש קשור היש ברוך הוא, ואז כאילו, מבחינתו, היצר הרע מחוק, אין לו סיכוי בכלל לעלות, כמו אצל הצדיק, אבל זה לעיתים מזומנות. אחרי התפילה, היצר הרע חוזר, הוא מתאווה, הוא רוצה, אבל הבנויני לא נותן לו. הוא עדיין קיים, הוא עדיין בכל כוחו, רק הוא דוחה אותו כל הזמן. זה המלחמה. רק הבנויני לפעמים, יש לו איזה רגעים מיוחדים של הרע אין שליטה בכלל. כן? ולכן, אתם, לא יודע אם אתם מבינים, אבל מה שזה אומר, זה אומר, עד כמה, אם אנחנו רוצים לנסות להיות בנויינים, עד כמה אנחנו צריכים להשקיע במה? כי התפילה זה הזמן שאתה מדבר עם אבא. הלימוד וכל הדברים האחרים זה טוב מאוד וזה חשוב, אבל שם אתה לא מרגיש את הקשר הישיר. הוא ידבר על זה גם בהמשך. לכן בזמנם היה רבנים גדולים מאוד. כי באמת עיקר עיסוקם היה בתורה, ודרכי היו מתחברים לקדוש ברוך הוא. אבל היום איפה התורה שלנו? דרך התורה שלנו זה כל כך נמוך, אומר בעל התניא, שקשה מאוד להתחבר. לכן נשאר לנו רק, לכן זה דור של עבודת התפילה, שחייבים לעבוד בצורה מאוד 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 מעמיקה בתפילה. אתם יודעים, אני נותן שיעור לנשים בשבת. כבר שנה וחצי אנחנו לומדים בנושא תפילה. כל שבוע, כל שבוע. שנה וחצי. תעשו חשבון כמה זה יוצא. כמעט 70-80 שיעורים כבר. ואנחנו בכלל לא לקראת סיום, כן? כן? התחלנו בהקדמות כלליות. איך מתפללים, למה מתפללים, איך מתחברים, איך פה, איך שם, עכשיו. ואנחנו לומדים על התפילה. אנחנו כבר איזה 35 שיעורים, 40 שיעורים על העמידה. אנחנו עכשיו על הצדיקים. כדי להבין מה כתוב, כדי להבין מה קשור רוצה ממני פה, איך אני מתחבר, איך אני מבין, איך אני עובד אותו דרך הדבר הזה. כן? אז נכון, זה נשים, גולשים, כן? תמיד, אתם יודעים, זה כלל בחיים ברטוריקה. כשאתה מכין שיעור לגברים, את אותו של אנשים תחין חצי. כן? עם השאלות וההתחגשויות, אז הכל עובד יותר לאט. כן? אבל בסדר, ככה זה. כל אחד עם העניין שלו. אז זה עבודת התפילה. כי הרי זה הזמנים, אם אדם מתפלל כמו שצריך, ששם הוא מתחבר לקדוש ברוך הוא. שם הוא מגיע לפסגות. אבל אצל הבנויני, אחר התפילה, בהסתלקות המוחין בגדלות אין סוף ברוך הוא, הרי הרע חוזר ונאור בחלל השמאלי, ומתאווה תאווה לתאוות אוי לו מזה ותענוגה. הרע לא התבטל, רגע אחד כיסחו לו את הצורה, אבל רגע אחרי הוא עדיין קיים, זה הבנויני. רק מפני שלא לא לבדו משפט המלוכה והממשלה בעיר, אינו יכול להוציא את אהבתו מכוח אל הפועל, להתלבש באיברי הגוף במעשה, דיבור ומחשבה ממש, להעמיק מחשבתו בתענוגי העולם הזה, איך למלא תאוות ליבו, כי המוח שליט על הלב. אז הוא קיים, רק אין לו אפשרות לבוא לידי ביטוי אפילו במחשבה, זאת אומרת, הוא רוצה לחשוב. שטוב, די, לא מתייחס אליך, לא רוצה. לא רוצה לחשוב, לא רוצה לדמיין, לא רוצה שום דבר. לא רוצה. כי המוח שליט על הלב בתולתו וטבע יצירתו. אז הרבה אנשים שואלים, אבל רגע, רגע, איך אפשר לשלוט על המחשבה? איך? אז אתם יודעים מה הבעיה? הבעיה שהרבה זמן אנחנו מתחגלים לזרום. זורמים. לא אוהבים עבודה קשה מתמדת. ועבודה של שליטה על המוח זה עבודה שכל... רגע. רגע, רגע, כל החיים. אבל מה? זה תלוי בך. פעם היה איזה אדמו"ר, היה איזה חסיד, אמר לו, אני רוצה לשלוט על המחשבות שלי, אני לא מצליח, לא מצליח.
הוא אומר לו, אין דבר כזה. הוא אומר לו, מה זה? אבל אני לא מזכירה. איך אפשר לשלוט על המחשבות? אז הוא אמר לו, אתה מכיר את רב זושה מניפולי? מכיר. צא אליו, הוא יסביר לך. נסע, היה בחורף. כן? הוא מגיע. דופק. תשובה. דופק. שם את האוזן, שומע אנשים. אולי לא שמעו. דופק. טוב, אז דופק איתך הזה. מה קורה? אולי לא שמעו. פתאום הוא רואה את רב זושה, מסתכל בחלום, אז הוא אומר, לא פתח. מה עולה? הוא משחקים עליו? הוא לא מבין. דופק, דופק, דופק. הוא כמעט הולך. הוא היה באמצע ללכת. פתאום הוא שומע את הדלת נפתחת. הוא אומר לו, מה רצית? הוא אומר לו, מה זאת אומרת, מה רצית? נגמר שעה דופק על הדלת. הוא אומר לו, לא הבנת. אתה בעל הבית, אתה מחליט אם אתה פותח או לא. אין דבר כזה. אתה בעל הבית על המחשבות שלך. אם תרצה, גם אם שגע אותך, דופק וזה, לא מפסיק. תתפוצץ. לכן החסידים היו מדברים עם היצרה שלהם. מדברים, כללים, כן? היו מדברים עם עצמם. מקללים. מנובל. תתבייש לך, אתה מנסה להפיל אותי. אני לא אתן לך. עם כל הכוח אני אכנס בך. ככה היו מדברים. אני חייב להגיד לכם שגם אני עושה לפעמים את זה. כן? זה מאוד עוזר. זה מאוד עוזר. כי אתה אומר, אני בעל הבית, אתה לא תגיד לי מה לחשוב ומה לעשות. אתה לא תגיד לי. זה מאוד עוזר. אל תחשבו שזה רק חסידים הראשונים היו ככה עושים. גם היום. כל אחד יכול. להגיד ליצר, אתה לא שולט. אני רוצה להיות בנויני. צדיק, אז הוא יערה עליי רוח ממרום בעזרת השם, אבל נתחיל בדברים הפשוטים. נהיה בנויינים. זה ספרן של בנויינים. כן. זה מה שכתוב פה, שכל אדם יכול ברצונו שבמוחו להתאפק ולמשול ברוח תאוותו שבליבו שלא למלות משאלות ליבו במעשה, דיבור ומחשבה, ולהסיח דעתו לגמרי מתאוות ליבו, אלא הפך לגמרי, ובפרט אל צד הקדושה. כדרתי וראיתי שיש יתרון לחוכמה מן הסכלות, כי יתרון האור מן החושך. ופירוש, כמו שהאור יש לו יתרון ושליטה וממשלה על החושך, שמעט אור גשמי דוחה הרבה מן החושך, שנדחה ממנו מאליו וממילא, כך נדחה ממילא סכלות הרבה של הקליפה וסדחה אחת שבחלל השמאלי, מפלי החוכמה שבנפש האלוקית שבמוח, אשר רצונה לבדה למשול לבדה בעיר ולהתלבש שר הלבושים הנעל בכל הגוף כולו, כנל שהם מחשבה, דיבור ומחשבה ומעשה, תרי"ג מצוות התורה כנל. אתם מבינים? זאת אומרת, הרי אי אפשר לחשוב על שני דברים ביחד. באה המחשבה לא טובה. תחשוב על איזה חידוש, תחשוב על איזה בדיחה, תחשוב על איזה סיפור, תחשוב על איזה וור, תחשוב על איזה גמרה. אין. אי אפשר עכשיו שתם. והוא אומר, זה כמו האור. אור קצת דוחה הרבה מן החושר. גם אם אתה תחשוב דברים של קודש, הכל זה יידחה. כן? זה יידחה. כן? אלא מהי? לפעמים אתה אומר, אבל אני מנסה. זה לא נכון. כי אתה רוצה לחשוב על הדבר הלא טוב. אז אתה לא מצליח לחשוב על הדבר הטוב. אבל אם באמת לא היית רוצה, היית מחליט פעם אחת ולתמיד, ומדבר עם עצמך, לא! אז היית מצליח. כן? זה עבודת הבינויים. יש לנו עוד 5 דקות, תראו איזה שפע. אנחנו מתקדמים. ואף על פי כן, אז תגיד לי, נו, אז אם זה לא מתלבש אף פעם, אפילו במחשבה הוא לא מגיע, אז מה זה בינויים? זה צדיק גמור, מה? לא, אף על פי כן אינו נקרא צדיק כלל, מפני שיתרון הזה אשר לאור נפש האלוקית על החושר וסכלות של קליפה הנדחה ממילא, אינו אלא בשלושה לבושים הנעל, ולא במהותה ועצמותה של, על מהותה ועצמותה של הקליפה. כי מהותה ועצמותה של נפש הבהמית שמהקליפה שבחל שמאלי, לא נדחה כלל ממקומו בבינויני אחר התפילה.
שאין ריש באש אהבת השם בהתגלות ליבו בחלל הימני. כי אם תוכו רצוף אהבה מסותרת, שהיא אהבה טבעית שבנפש האלוקית, כמו שהתבר לקמן, ואזי יכול להיות שכלות הכסיל הרע בהתגלות ליבו בחסמני, להתאבות תאווה לכל ענייני גשמיות או אילה בזה, בין ביתר, בין בייסוך חס ושלום, כאילו לא יתפלל כלל. אז הוא יכול לחשוב על כל זה, אז זה לא, בכלל הרע לא יתבטל בכלל, אלא שבדבר איסור, אינו עולה בדעתו לעשות האיסור בפועל ממש חס ושלום, אלא ערעורי עבירה, הקשים מעבירה יכולים לפעול, לעלות למוחו ולבלבלו מתורה ועבודה, וכמאמר הזל, ג' עבירות אין אדם ניצול מהם בכל יום, ערעורי עבירה ועיון תפילה וכו'. רק שלזה מועיל, הרשימו במוחין, ויראת השם ואהבתו המסותרת בחלל הימני, להתגבר ולשלוט על הרע הזה המתהוות אהבה, שלא להיות לו שליטה או ממשלה בעיר, להוציא את אהבתו מכוח אל הפועל, להתלבש באיברי הגוף, ואפילו במוח לבדו, לערער ברע, אין לו שליטה או ממשלה לערך חס ושלום ברצונו, שבמוחו, שיקבל ברצון חס ושלום ערעור זה הרע, העולה מאליו מהלב למוח כנל, אלא מיד, הבנויני, בעלייתו לשם, דוחהו בשתי ידיים. זאת אומרת, ההתלהבות שהייתה לו בתפילה, הרשימו הזה, זה מספיק לו בשביל לדחות כל הזמן. זה לא יתבטל במהות, אבל זה מספיק לו בשביל לדחות כל הזמן את הערעורים הלא טובים. ומסיח דעתו מיד, אני הולך מהר כי זה חוזר על עצמו, כן? ומסיח דעתו מיד שנזכר שהוא ערעור רע ואינו מקבלו ברצון, אפילו לערער בו ברצון, וכל שכן להעלותו על דעת לעשותו חס ושלום, או אפילו לדבר בו, כי המערער ברצון נקרא רשע באותה שעה, והבנויני אינו רשע אפילו שעה אחת לאילום, וכן בדברים שבין אדם לחברו, מיד שעולה לו מהלב למוח איזה תינה ושנאה חס ושלום, או איזה קנאה או כעס או פידה ודומיהן, אינו מקבלן כלל במוחו וברצונו, ועד רבה, המוח שליט ומושל ברוח שבליבו, כי הרי זה, זה דבר מאוד קשה, אתה כועס על בן אדם, עשה לך משהו. אז אם אתה כועס, אם אתה שומר בלב, אם אתה מקנה, אז אתה רשע באותו רגע, זה עבירה. כן? אז גם זה לא קורה אצל הבינויני. זאת אומרת, מבחינת החיים, הוא כמו מלאך. מבחינת ההרגשה, הוא כמו מלאך. רק מה? הוא יודע שזה עדיין קיים. אז הוא נלחם כל הזמן. אבל מבחינת אפילו ההרגשה במוח, הוא לא נותן לה תינה לעלות. הוא רק מה? הוא עשה. קודם את השם, כי השם אמר לו קלה. נו מה? הוא מושל ברוח שבליבו לעשות ההפך ממש, להתנהג עם חברו במידת חסד וחיבה יתרה, מודעת לו לסבול ממנו עד קצה האחרון, ולא לכעוס חס ושלום, וגם שלא לשלם לו כפעולו חס ושלום, אלא אדרבה, לגמול לחייבים טובות, כמו שנאמר מספר לימוד יוסף עם אחר. זה מה, כן, מה שכתב יקריה עם יוסף. אתם מבינים מה זה אומר? איזה דרגה זה? בנויני שצריכים לשאוף, שאין לך על שום בן אדם שבעולם שום תינה, שום שנאה, שום תחרות, שום קינה, שום דבר. אלא להפך, עשו לך רע, אתה גומל רע, טובה תחת רעה. למה? כי בכלל זה לא עולה לך למוח. אתה דוחה את המחשבה העיוולת הזאת לכעוס על מישהו. מה זה לכעוס על מישהו? לא, זה לא פשוט. אין קיצור. להיות בנויני זה לא פשוט. השם יזכנו. אתם יודעים, רגע, רק רגע אחד. רק רגע אחד. תראה. 52 דקות, 8 דקות. סתם, אני לא עבור את הזמן. תראו. סיפרתי לך מה הרב פצ'ניק שבוע שעבר, נכון? אתם זוכרים? כן. אז שהוא למד עם הבן שלי, כשהוא לומד עם הבן שלי מסילת ישרים, אז המסילת ישרים, הרי הוא צודק, אחרי להגיע למידת הנקיות, מה זה נקיות? זה בנויני. אז מה זה קדושה, הטהרה, הפרישות, נבואה, כל מה שכתוב שם, זה למלאכים. הרי למדת מסילת ישרים, לא? מידת הנקיות זה בנויני. שלא נשאר אפילו משהו של משהו של כאילו אפילו בעיטן כלום. זה נקיות. אחרי הנקיות זה כבר מתחילים החסידים. אנו הצדיקים, כן? אז למה לומדים? למה לומדים? אתה חכה, אולי כולי ואולי נגיע לנקיות, כולי ואולי. זה לא נכון.
כי אתה צריך לראות מול הפרצוף שלך מה? והיו עיניך רואות את מוריך. למה אתה צריך לראות את הרב? כדי להגיד, עד מתי יגיעו מעשי? למעשי אבותי. הרי אם הדוגמה שלי, אם הרב שלי, זה איזה רב קטן. אז כשאני סיימתי מסכת, אני אומר, טוב, בסדר, נו, בסדר, אז הוא סיים 6 מסכתות. אני סיימתי אחת, לאט לאט, מתקרבים למטרה. איפה? אבל עם הרב שלך, זה מלאך השם צבקות. הוא השעס רץ לו ימינה שמאלה. אז אתה צריך לחוש, כי זה הדוגמה שלך. כן? אם הרב שלך מתנהג כמו בן אדם, אז אתה, בסדר, אז אני לא הרב. אז אני... אבל אם הרב שלך מתנהג כמו מלאך, אז אתה אומר, טוב, צריך להתרגל, להיות בן אדם. מה? צריך ל... מה? קצת, קצת, להידמות. אז אותו דבר, אתה לומד מסגרת ישרים, אתה רואה טהרה, טהרה. אז אני לא בטהרה, אבל אני שואף. אם אני עוצר בנקיות, אז מה? זה תמיד אמא שלי הייתה אומרת, כן? כשהייתי מביא ציון לא טוב, כן? הייתה אומרת, תלמד בשביל לקבל 100, תקבל 90. תלמד בשביל לקבל 70, תקבל 50. ככה זה. השאלה לאן אתה שואף? יותר תשאף למעלה? תגיע. לא תגיע, אבל תגיע. לקראת. אז זה העניין. הבינוני, איפה הוא ואיפה אנחנו? אבל זה חשוב לדעת. זאת המטרה. אז האדם דורש וזה הרבה אנשים, תדעו לכם, תדעו לכם מאוד טוב, הרבה אנשים מתחילים ללמוד תניה ומפסיקים. אתם יודעים למה? מתי אנשים. וזה טעות פטלית. כי הרבה פעמים מה שמתייאשים, זה לא בגלל שמתייאשים, זה קשה. אלא כי לא רוצים להתאמץ. אני מעדיף להישאר בנישה שלי עם עם השאיפות שלי הנמוכות. בסדר, לאט לאט. אני מה? אני צדיק? מה? לאן אני אגיע? לאט לאט. קצת, זה מספיק, חלס, מה? אל תהיה פנאט. זה קיצוניות. אם יש לך את הקיצוניות הזאת מול הפרצוף, כל הזמן, אז אתה... אל תתאש. לא תגיע, לא נורא. תגיע לרשע וטוב לו בדרגה הראשונה, הלוואי על כולם, באמת. אז אתה בגיהינום, בפתח של גן עדן. לא נורא. זה קרוב. זה סמוך ונראה. כן? אז אנחנו נופלים, מתחרטים, חוזרים בתשובה, הקדוש ברוך הוא מוחל וסולח. בסדר. אז אני שואף לשם. זה תמיד ככה. לכן מה כתוב? ולכן מה כתוב? כי שבטי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיהו, כי מלאך השם צבקותו. אם רבך דומה לפניך כמלאך, למוד תורה מפיהו. ואם לא, אל תלמד תורה מפיהו. למה? מה נעשה? מה כל הרבנים מלאכים? תחפש את שתמצא. למה? כי הרב שלך זה הדוגמה שלך. אני 32 שנה חיפשתי רב. 32 שנה חיפשתי רב. עד שמצאתי את שאהבה נפשי. 32, זה לא שלא היו לי רבנים. היה לנו את רבי שלום, ברוך השם, היה לנו את הרבות שלו, יש הרבה רבנים ששאלו שאלות ולמדנו מהם. אבל רב שדומה לפניך כמלאך, רב קילב שליטה, מורי ורבי. לא זז מילימטר בלי להתייעץ איתו, בלי לשאול אותו. לראות אותו מעביר שיעור, לראות אותו מדבר, לראות אותו בוכה על בית המקדש. מלאך השם צבקות. כן? אז יש לנו לאן לשאוף עכשיו. לא נראה שנגיע, אבל לפחות לשאוף. לשאוף. כן? הוא כל שנה עושה סיום על השס. בגימל אלו, ביורצייט של הרב קוק, עושה סיום על השס. כן? אבל זה לא, זה בקטנה, זה בקטנה. זה מלאך. זה מה שחזל אומרים, אם רבך דומה למלאך, למה? מה? כולם מלאך. חפש! כי אם הדוגמה שלך זה משהו נמוך, אז השאיפה שלך זה משהו יותר נמוך עוד מזה, כי אתה לא הרב, אז אתה לא יכול להיות הרב, כי אתה לא הרב. אם תעצור במסילת ישרים בנקיות, אז תגיע מקסימום לזהירות. ואם המטרה שלך זה להתפלל שהקדוש ברוך הוא יערה עליך הרוח ממרום להיות צדיק גמור, כולי ואולי, אולי תהיה רשע וטוב לו, אולי תהיה בנויני, אם תהיה סייעתא דשמיא, אם תתאמץ מאוד, אם תילחם כל החיים, אז תהיה בנויני. לא נורא, גם החפץ חיים היה בנויני, זה לא כזה גרוע.
כן? אבל זה שאיפה עצומה. אסור להתייאש. מי שמתייאש, זה בגלל שהוא עצלן. כי הוא לא רוצה שאיפה גדולה. הוא רוצה משהו נמוך. תן לי משהו נמוך שלא צריך להשתגע. אנחנו לא רוצים. אנחנו רוצים להשתגע. אנחנו רוצים לעבוד את השם. לעבוד את השם, כמו שהוא אמר, זה כמו שאתם מתגרפים. זה כל החיים, זה מלחמה. אין מה לעשות, זה כל החיים. השם יזכנו בהצלחה.